אני הייתי בתחילת שנות ה-50 סטודנט בירושלים במתמטיקה, והתעניינתי בעיקר בלוגיקה ובאלגברה, ונתקלתי במאמר של טורינג שנקרא Computable Numbers, אשר בו הופיע המודל שלו של מכונות החישוב האלה, נקראות היום מכונות טורינג. באותו זמן החלה להתפתח הטכנולוגיה של המחשבים, ויצאו מחשבים אשר בהשוואה להיום היו כמובן מאוד קטנים ומאוד פרימיטיביים על ידי IBM, והיה מחשב באוניברסיטה של פנסילבניה שנקרא האניאק, אבל הייתה קיימת הטכנולוגיה ולא היה קיים בסיס מדעי לעניין הזה. ואני הבנתי שהנה יש לנו כאן טכנולוגיה הקוראת והזקוקה לביסוס מדעי. המרכז העולמי באותו זמן למושג החישוביות היה באוניברסיטת פרינסטון. ושני האנשים המרכזיים שם היו אלונזו צ'רץ' וקורט גודל, שהיה הלוגיקן העולמי שהיה במכון ללימודים מתקדמים. כשסיימתי את תואר המוסמך שלי, הגשתי בקשה והתקבלתי לפרינסטון, ונהייתי תלמיד של אלונזו צ'רץ'. ואז התחלתי לעבוד על הבעיות הבסיסיות של מה שנקרא כיום מדעי המחשב. בפרינסטון עשיתי דוקטורט שמקשר בין אלגברה לחישוביות, אשר בו הוכחתי שבעיות מסוימות באלגברה אינן ניתנות לפתרון חישובי במובן של טורינג, דהיינו על ידי מכונת טורינג. תלמיד אחר יחד איתי בשם דנה סקוט, כתבנו מאמר יסודי על מכונות חישוב אלמנטריות ביותר הנקראות אוטומטים סופיים. המאמר הזה במשך שנים היה המאמר המפורסם ביותר במדעי המחשב, והיה אחת הסיבות לכך שלימים, שנים לאחר מכן, דנה סקוט ואני חלקנו את פרס טורינג, הנחשב לפרס החשוב ביותר במדעי המחשב, לפעמים מכנים אותו בשם פרס נובל של מדעי המחשב.